יש אנשים, יש בחור קוראים לו שי גראוכר. צדיק, מתוק, הולך, מחלק לחיילים, הוא מחלק טלפונים. הבנתי, כל טלפון שהוא מחלק עולה איזה, לא יודע, כמה עולה טלפון? 5,000? כן, כל טלפון שהוא מחלק 5,000? הוא מחלק את זה כמו לחמניות. בא לחיילים בצבא וזה, כך טלפון, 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 ככה אמרו לי, אני לא שמעתי. ואנשים כבר מתחילים פנטז שהם פוגשים אותו ברחוב, והוא אומר להם מה אתה צריך, כאילו, אתה יודע, כבר אומרים, הקדוש ברוך הוא, עזוב אותך, בוא נפגוש את זה, אולי ייתן לי איזה טלפון, אולי ייתן לי זה. כששמעתי את זה, אמרתי, הלוואי שנפתח בקדוש ברוך הוא כמו שבני אדם בוטחים בו. למה? שמעתי עליו דברים טובים. אבל שמעתי שהוא הולך לאיזה בית חולים, הוא הולך לאיזה חנות, הוא תופס קריזה, הוא אומר, מה אתה צריך? אבל אני צריך חליפה וזה, כנס, כנס לחנות. מה אתה צריך? חליפה, כובע, מעיל, טענה, 2,000 שקל, כך. אז אנשים הולכים ברחוב, אומרים, אולי אישה יגרח לתפוס אותי והכניס אותי לאיזה חנות בטעות ויקנה לי גם כן מה שאני צריך. אומר לך, הקדוש ברוך הוא, אתה לא צריך אף אחד כזה מתוק. אולי בורא עולם ידאג, יואי, תחליפו את זה, תאמינו לי, אחים יקרים שלי. שמעתי פעם, הייתי פעם באוטובוס, שמעתי מישהו שנוסע מאחורה, כאילו למאורגן, לאומן. אז מישהו אחר מאחורה, וואלה, כואב לי הראש, הוא אמר. טוב, אבל פתאום הוא אמר, אני אקח כדור קומבודקס, בדיוק איזה כדור זה, אני אקח כדור קומבודקס, ובעזרת השם, תוך רבע שעה זה יעבור. איך בן אדם סומך על כדור שיעביר לו את הכאב יותר מבורא עולם? הלוואי שנפתח בקדוש ברוך הוא, כמו שאנחנו בוטחים על כדור שיעלים כאב.